ערב טוב לכולם, שמי דוקטור עידית דותן, אני אנדוקרינולוגית, אחראית על סכרת והשמנת יתר בבית חולים בלינסון, ואני נתבקשתי לדבר היום על סכרת והשמנה. נחכה עוד איזה רגע שיצטרפו עוד גולשים ותכף נתחיל. אוקיי, אז שוב ערב טוב לכולם. אני נתבקשתי לדבר היום על סכרת והשמנה ומה שביניהם. אז נתחיל במבוא קצר על מגיפת ההשמנה. השמנת יתר הוכרה בשנים האחרונות כמחלה על ידי כל ארגוני הבריאות העולמיים, כאשר אם פעם חשבו שהשמנה היא משהו שקשור באורח חיים לא נכון בלבד, והיא אשמת המטופל, היום יודעים שזאת השמנה ויש לה גם בסיס פיזיולוגי והורמונלי, שזאת בעצם מחלה כרונית, דלקתית, שיש לה רמיסיות ויש לה התלקחויות, כמו למחלות כרוניות אחרות, וגם בישראל, במאי 2018, הכירו בעובדה שהשמנה היא מחלה שבעצם לא תחלוף מעצמה. מגיפת ההשמנה באמת התחילה לפני כמה עשרות שנים, בעיקר במדינות מפותחות, מתועסות, שבהן יש בעיקר, שיש הרבה יותר אוכל תעשייתי וקנוי ומעובד, אבל השקופית הזאת מאוד חזקה בעיניי, והיא מראה עד כמה היא מתפשטת גם למדינות שלפני כמה עשרות שנים היו מדינות שבהן הרעב הייתה בעיה עיקרית, והיום רואים שבעצם בכל העולם, כל העולם הופך להיות אדום ובורדו, ויש מעל 25% ובחלק מהמדינות אפילו מעל 30%. ומה שיפה זה שכשמסתכלים על תמונת המראה של סכרת בשנת 2019 בעולם, לא מצאתי שקופית יותר חדשה מזה, רואים שזה בעצם מאוד מאוד חופף למגיפת ההשמנה, כי השמנה וסכרת בעצם קשורות זו בזו. איך היום בעצם מודדים השמנה? אז יש מדד שקוראים לו BMI, Body Mass Index, שזה מדד שבעצם מחשבים לפי משקל בקילוגרמים, חלקי גובה בריבוע, במטר בריבוע, ויוצא תוצאה, ולפי התוצאה יודעים מה הקטגוריה של המטופל, כאשר BMI תקין הוא בין 18.5 ל-25, גם להיות בתת משקל, שזה BMI של פחות מ-18.5, זה לא בריא, עודף משקל זה כבר בין 25 ל-30, והשמנה זה מעל 30. גם ההשמנה עצמה מחולקת לקטגוריות, כאשר בין 30 ל-35 נחשב כהשמנת יתר קלה, בין 35 ל-40 בינונית, ומעל 40 כבר נחשבת השמנת יתר מאוד משמעותית. רק לסבר את האוזן, ניתוחים בריאטרים, ניתוחים להרזיה ולקיצור קיבה, בעצם ניתנים כבר ב-BMI של מעל 35, כאשר יש עוד איזושהי מחלת רקע, כמו סכרת בראש ובראשונה, הפרעות בקולסטרול, לחץ דם גבוה, דום נשימה בשינה, כבד שומני ועוד, ומעל 40, גם ללא מחלת יתר, זכאים לניתוח בריאטרי, ניתוח לירידה במשקל. השמנה בעצם פוגעת כמעט בכל מערכת בגוף, ואני אתן היום כמה דוגמאות עיקריות. הדבר הראשון הוא מחלת לב איסכמית, זו המחלה שבעצם גורמת להתקפי לב ולתמותה בשיעורים מאוד גבוהים בעולם המערבי. מחלת הכבד השומני, כבד שומני יכול להיות רק בתור כבד שומני, שזה הצטברות של שומן בכבד, שהיא לא מסוכנת ולא מזיקה, אבל זה יכול להתקדם ולהתפתח למצב שהוא גם דלקתי בכבד, ועל כך יכולות להיווצר צלקות בכבד ושחמת כבד,
וצופים שבכמה עשרות השנים הקרובות, כבד שומני יהיה הגורם העיקרי לצורך בהשתלת כבד במדינות מערביות. גם דום נשימה בשינה היא בעיה מאוד שכיחה בהשמנה וגם בסכרת. בעצם אדם מפסיק לנשום במהלך השינה שלו, בגלל צניחה של החיך הרך, ומתעורר באיזושהי נחרה חזקה. הדבר הזה יכול לעלות לחץ דם, מגביר סיכוי לשבץ מוחי, גורם לחוסר ריכוז, להרגשה כללית רעה, יותר תאונות דרכים, הפסד ימי עבודה ועוד המון המון מחלות. גם דיכאון והפרעות פסיכולוגיות ופסיכיאטריות קשורות בהשמנה, שכאן הרבה פעמים קצת קשה לדעת מה הביצה ומה התרנגולת. הרבה פעמים דיכאון יכול לגרום להשמנה, אבל גם השמנה יכולה לגרום לדיכאון, וגם ההפרעות פסיכיאטריות, התרופות אליהן יכולות הרבה פעמים לגרום להשמנה, וחשוב לנסות לבחור תרופות באנשים עם השמנה או עם עודף משקל, שלא יגרמו לעוד יותר השמנה. מחלה נוספת שהיא גורמת באמת הרבה פעמים למוגבלות ולירידה באיכות החיים, היא אוסטאוארטריטיס, זו דלקת פרקים, בעיקר בברכיים, וגם היא מאוד מאוד בעייתית, כי היא מונעת הרבה פעמים אפשרות לבצע פעילות גופנית כמו שצריך, בשביל לרדת במשקל, ובעצם גם הם פונים לאורתופד ורוצים שיתקנו את הברכיים, אז מפחדים שהם יהרסו אם לא ירדו במשקל, ולכן יש כאן גם כן איזשהו מעגל רשע בנושא הזה. וכמובן, סכרת סוג 2, שתכף נדבר עליה הרבה, הפרעות ושומני הדם, כולסטרול גבוה ורמה גבוהה של טריגליצרידים ויתר לחץ דם, גם כן קשורות להשמנה, סיכון מוגבר לחלק מסוגי הסרטן, ובגדול השמנה פוגעת באיכות החיים ובתפקוד היומיומי, ושוב אני חוזרת ואומרת, זו מחלה לכל דבר, ולכן אנחנו צריכים לטפל בה כמו שמטפלים בכל דבר אחר. יש הרבה פקטורים שיכולים לתרום למחלת ההשמנה, וזה דברים שאנחנו תמיד מנסים לשים לב אליהם. אז יש כמובן היסטוריה משפחתית, שזה בעיקר בשביל לדעת ולחשוב אם אולי יש גורמים גנטיים, יש גורמים להשמנה שהם גורמים מוטציות בגנים מסוימים, ואז יכולים להיות טיפולים ספציפיים. יש הרבה השפעות סביבתיות והשפעות סוציו-אקונומיות. למשל, אנחנו יודעים שבארצות הברית, דווקא אנשים ממעמד סוציו-אקונומי נמוך סובלים יותר מהשמנה, כיוון שאוכל מעובד כמו מקדונלדס או פיצות הוא הרבה יותר זול מירקות ופירות טריים. הפרעות אכילה למיניהן, אז כשאומרים הפרעות אכילה תמיד אנשים חושבים על אנורקסיה או בולמיה, אבל יש הפרעות אכילה רבות, יש אכילה רגשית, אכילה לילית ועוד ועוד, שזה עוד משהו שחשוב להתייחס אליו. הפרעות שינה משנות גם את המאזן ההורמונלי וגם אוכלים בלילה, וכמו שהזכרתי קודם, יש תרופות שגורמות לעלייה במשקל, לא רק תרופות פסיכיאטריות, אלא תרופות רבות, וצריך לשים לב לזה. מה קורה בישראל? אז שיעור המצאות של סכרת בגילאי 18 ומעלה קרוב ל-10% מהאוכלוסייה, שזה יוצא משהו כמו 600 אלף איש בישראל, זה המון. שיעור המצאות השמנה בקרב מטופלים עם סכרת, קצת יותר מ-30% באוכלוסייה בגיל 18 עד 64, ויותר מ-40% בגילאים המבוגרים יותר, זאת אומרת ש3-4% מהאוכלוסייה הבוגרת בישראל סובלת משילוב של סכרת והשמנה. ובאמת כבר ב-2014, בהנחיות ישנות יותר, מניעת השמנה הייתה אחת ממטרות העל של טיפול בסכרת, אז באמת שלבן אדם יש סכרת אנחנו רוצים לאזן לו את הסוכר, זה ברור, אנחנו רוצים למנוע נפרופתיה, שזה בעיה בכליות, רטינופתיה בעיניים, תכף אני אכנס לזה קצת יותר לעומק, רוצים לאזן את לחץ הדם והכולסטרול, לדאוג ל-BMI, שהוא לא יהיה גבוה מדי, ובאמת מאוד מאוד חשוב לשים לב לסטטוס של המשקל ולהשמנה, כי היא גם מקשה על הטיפול בסכרת וגם באמת מחמירה את האיזון. כלומר, ירידה במשקל היא בעצם אחד מיעדי הטיפול בסכרת, ומי שיש לו עודף משקל או השמנה, לא לכל מי שיש סכרת סוג 2 יש גם עודף משקל או השמנה, אבל זה הרבה פעמים הולך ביחד. אז בעצם, כיצד מתפתחת סכרת? אז סכרת מתחילה באיזושהי עמידות לאינסולין. מה זה אומר עמידות לאינסולין?
אינסולין הוא הורמון שמופרש מתאי בטא בלבלב, והתפקיד שלו זה להכניס סוכר לתוך התאים. ואם האינסולין, גם אם הוא קיים, הוא לא עובד טוב ברמת רקמות המטרה שלו, הסוכר יישאר בדם, אז מצד אחד רקמות המטרה יראו הרעבה, כי לא ייכנס אליהם סוכר, לא תיכנס אנרגיה, ומצד שני הסוכר בדם יהיה גבוה. הדבר הזה קשור בכל מיני גורמים גנטיים, אבל השמנה היא גורם עיקרי לעמידות לאינסולין. עמידות לאינסולין גם עולה עם ההזדקנות, ואורח חיים יושבני, אנשים שלא זזים ולא עושים פעילות גופנית, גם להם יש יותר סיכוי לעמידות לאינסולין. אבל בהתחלה, גם כשיש עמידות לאינסולין, הלבלב עדיין מספיק חזק, אז הוא מפריש הרבה אינסולין כדי להתגבר על העמידות הזאת, ובאמת, בשנים הראשונות של עמידות לאינסולין לא תהיה סכרת. אנחנו אפילו לא נדע אולי שיש עמידות לאינסולין. אבל עם הזמן, הלבלב מתעייף, ובסופו של דבר, יש כשל של הלבלב להפריש מספיק אינסולין. בהתחלה זה כשל חלקי, ואז הרבה פעמים אנחנו רואים מצב שאנחנו קוראים לו טרום סכרת. אבל בסופו של דבר, כשהלבלב מתעייף עוד יותר, אז הסוכר בדם עולה, ההמוגלובין המסוכרר, ההמוגלובין A1C, שזה אחד המדדים שלנו, עולה גם, ואז מופיעה הסכרת. עוד דבר חשוב מאוד שקורה בסכרת, ונראה לי שחשוב להדגיש אותו כדי להבין את המשמעות והמנגנונים של התרופות, התרופות החדשות שיש היום בשוק, זה שכמו שיש אינסולין שאמור להוריד את הסוכר בדם ולהכניס אותו לתאים, יש הורמון שהוא בעצם מתנגד לאינסולין ששמו גלוקגון. הורמון הגלוקגון זה הורמון שבאופן נורמלי הוא מופרש בצום וגורם לכבד לייצר יותר סוכר. וככה כשאנחנו בצום אין לנו היפוגליקמיה. מה שקורה אבל באנשים עם סוכרת זה שגלוקגון שאמור להיות נמוך אחרי האוכל, כי יש הרבה סוכר שהגיע מהאוכל, עולה בצורה פרדוקסלית וגורם לעלייה נוספת של סוכר אחרי האוכל. מלבד מה שקרה בגלל מה שאכלנו, יש גם ייצור מוגבר על ידי הכבד, במיוחד אם הכבד הוא כבד שומני והוא לא מתפקד נכון, וזה מעלה עוד יותר את רמת הסוכר, וכל אלה ביחד יוצרים סכרת סוג 2. אז בעצם, מי צריך לעבור בדיקות סקר לסכרת? מתי אנחנו אמורים לחפש את זה? מתי אתם אמורים לחשוב שאתם צריכים לבקש מהרופא שיבדוק לכם את זה? אז קודם כל, כל אדם בגיל 45 ומעלה, פעם בשלוש שנים. גם אם הוא בריא לגמרי ואין לו היסטוריה משפחתית, פעם בשלוש שנים צריך לעשות בדיקת סקר לסכרת אצל רופא המשפחה. ואז יש כל מיני גורמי סיכון שצריך להתייחס אליהם בגילאים צעירים יותר. למשל, אנשים עם היסטוריה משפחתית לסכרת, אנשים עם השמנת יתר, אנחנו תמיד מחפשים אצלם סכרת או טרום סכרת, אנשים עם טרום סכרת כדי לדעת אם זה לא יתקדם, למרות שבטרום סכרת אפשר לטפל וטרום סכרת יכולה להיעלם עם אורח חיים בריא, תכף אני אדבר על זה גם, לחץ דם גבוה או הפרעה בשומני הדם, כמובן באנשים שיש להם מחלת לב, נשים עם שחלות פוליציסטיות, גם שם יש נטייה לעמידות לאינסולין, והרבה פעמים גם לסכרת, נשים בהיריון, כי סכרת בהיריון יכולה להשפיע לרעה על העובר, ויש עוד כל מיני גורמים. אם אתם נכללים על אחת מהקבוצות האלה, אז קחו אחריות ותדאגו לעבור את בדיקות הסקר, כדי לדעת אם יש לכם סכרת או טרום סכרת, ולטפל בה מבעוד מועד. ולמה בעצם כל כך חשוב לטפל בסכרת? מעבר בעצם ל... להשפעה משמעותית מאוד על אורח, על איכות החיים, בגלל הסיבוכים. עכשיו, סיבוכים של סכרת זה, שתכף אני אסביר עליהם, הם לא מתפתחים בטווח קצר. זאת אומרת, אם יש לי עכשיו סוכר גבוה במשך שבוע, או במשך חודש, במשך חצי שנה, זה לא אומר שיהיו לי סיבוכי סכרת. סיבוכים מתפתחים לאורך המון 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 שנים, זאת בעצם ראייה לטווח ארוך. אז אם למישהו יש סוכר גבוה לתקופה קצרה, לא צריך ללחץ מזה, צריך לטפל בזה. סיבוכי הסכרת מתחלקים בגדול לשני סוגים. יש סיבוכים שקשורים בכלי דם גדולים, ויש סיבוכים שקשורים בכלי דם קטנים. כלי דם גדולים זה הכלים המזינים את הלב, ולכן אם נוצרת הרשת עורקים שסכרת מאיצה אותה, יכולה להיווצר מחלת לב כלילית, מחלת לב איסכמית, שוב זה מה שעושה התקפי לב. בכלי הדם המוחיים גם יכולה להיווצר את הרשת, ואז עלול להתרחש שבץ מוחי, וגם בכלי הדם הפריפריים, ואז יש זרימה פחות טובה של דם לרגליים,
זה יכול גם להתבטא בכאבים בזמן הליכה, וזה לאורך זמן, אם יש גם בעיה עצבית וגם בעיה בזרימת הדם, יכולים להיווצר פצעים שלא מרגישים אותם, וזה מה שמביא בסופו של דבר לקריטות של אצבעות ושל גפיים, ולכן חשוב מאוד להתייחס ולמנוע את הדברים האלה מראש. לגבי מחלת לב, אז אם אנחנו מסתכלים על סיכון לתמותה, אז אם נשווה את זה לאנשים שאין להם סכרת, אנשים עם סכרת בעצם נמצאים בסיכון של פי 2 לתמותה, וכאשר כבר היה להם התקף לב, יש להם סיכון לתמותה של פי 4. ושוב אני חוזרת ומדגישה את חשיבות המניעה הראשונית, כשיש סכרת חדשה, סכרת התחלתית, טרום סכרת, השמנה עם טרום סכרת, בכל הדברים האלה אנחנו צריכים לטפל כדי להעלים את זה לפני שמתפתחים סיבוכים. אם נסתכל מהצד השני על קיצור תוחלת החיים, אז אדם ממוצע בגיל 60 ללא סכרת, כאשר לאותו אדם יש סכרת, הוא יחיה 6 שנים פחות, ואם יש לו סכרת עם מחלה קרדיו-בסקולרית, כלומר התקף לב או שבץ מוחי, הוא יחיה 12 שנים פחות, שזה המון. והיום יש לנו תרופות שיודעות להפחית את הסיכון, גם למחלת לב, גם לשבץ מוחי, ועוד ועוד, תכף אני אסביר עליהן, ולכן זה מאוד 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 חשוב שנדע להשתמש בהן נכון, ולטפל באנשים. אוקיי, עכשיו אם נסתכל על כלי הדם הקטנים, אז יש לנו שלושה סוגים של סיבוכים. דבר ראשון, בעיניים עלולה להתפתח רטינופתיה, שהיא בעיקר קורית ברשתית. בעצבים עלולה להתפתח נוירופתיה, שמתבטאת בהתחלה כחוסר תחושה או נמלולים או הקצוצים בכפות הידיים ובכפות הרגליים. ויכולה להתפתח לדברים נוספים, כל מיני הפרעות בעיכול, כאבים, אבל זה בשלבים באמת יותר מאוחרים, ונפרופתיה שזו מחלה בכליות, שבאמת יכולה להגיע עד לאי ספיקת כליות, לצורך בדיאליזה ובהשתלת כליה. וסכרת היא ללא ספק אחת הבעיות המובילות במחלקת הדיאליזה. עכשיו, סכרת היא בעצם חלק מתסמונת שנקראת התסמונת המטבולית, שכוללת בתוכה עוד כמה דברים. אז קודם כל השמנה, שכבר דיברנו עליה, כבד שומני, גם אותו כבר הזכרנו, עלייה בחומצה אורית, חומצה אורית היא חומצה שיכולה להצטבר בדם, והיא גם סמן לסיכון לבבי, להתקפי לב, אבל היא גם יכולה להוביל דלקת פרקים אחרת ממה שהראיתי קודם, שקוראים לה גאוט. בנוסף, יכול להיות יתר לחץ דם, שהוא גם גורם סיכון למחלת לב, והפרעה בשומני הדם. עכשיו, כל הדברים האלה ביחד צריכים לקבל התייחסות בחולה הסוכרתי שלנו, ובעצם כשאנחנו מטפלים, אנחנו צריכים לחשוב על כל אלה, ואיך אנחנו מפחיתים את כל הדברים האלה, ואת הסיכון, שוב, להתקפי לב, שבץ מוחי, התקדמות מחלת הכליה, ועוד. אז בעצם מטרת הטיפול בסכרת, היא להגיע גם ליעד איזון, וגם למנוע סיבוכים. עכשיו, יעד איזון מוגדר על ידי ארגוני הבריאות העולמיים, בתור המוגלובין A1C, פחות מ-7 לרוב האנשים, ופחות מ-6.5 לאוכלוסיות מסוימות, לפי שיקול דעתו של הרופא. מה שחשוב להבין לגבי יעד איזון, זה שהסיבה שהגדירו את היעדים בצורה הזאת, היא כי בתרופות עבר, שהיו להם הרבה תופעות לוואי, שתרופות שהיו עושות היפוגליקמיה, תרופות שהיו גורמות להשמנה, גם תרופות שלוקחים בכדורים וגם אינסולין, ואז הייתה איזושהי הגבלה בטיפול התרופתי בגלל תופעות לוואי, היעד הוא בעצם לא היה בהכרח להביא את האדם לאיזון מושלם, כלומר להמוגלובין A1C תקין. המוגלובין A1C תקין באוכלוסייה הכללית הוא 5.6 ומטה, 5.7 עד 6.4 נחשב לטרום סכרת, ו-6.5 ומעלה כבר נחשב סכרת. אז כשאני היום מטפלת במטופלים שלי,
המטרה שלי היא להביא אותם להמוגלובין A1C הכי נמוך שמתאים להם, בלי תופעות לוואי מהתופעות, וכמובן לעשות כל מה שאני יכולה כדי למנוע את הסיבוכים שהראיתי לכם, גם את הסיבוכים בכלי הדם הגדולים, וגם את הסיבוכים בכלי הדם הקטנים. אוקיי, אז הדבר הראשון שחשוב להתייחס אליו כשחושבים על טיפול בסכרת זה אורח החיים. ואורח חיים בריא זאת לא קלישה, הוא באמת משפיע מאוד, אין לנו תרופות קסם, לא בסכרת ולא בהשמנה, למרות מה שנפוץ עכשיו בתקשורת. והדבר הכי בסיסי בטיפול בסכרת הוא תזונה נכונה. צריך לאכול נכון, זאת לא דיאטה, אני מאוד מתנגדת למילה דיאטה, דיאטה זה דבר זמני שלא ניתן לחיות איתו לאורך הזמן, וזו תחושה כזאת של עונש. תזונה נכונה זה פשוט להבין מה נכון לנו לאכול, אני חושבת שיהיו כאן הרצאות גם על תזונה, אבל מה שברור זה שנכון לנו לאכול חלבונים, נכון לנו לאכול הרבה ירקות, לא המון פירות, כי יש בזה הרבה סוכר, אבל חלבונים וירקות, יש שומנים בריאים כמו שמן זית, אגוזים ושקדים, טחינה, אבוקדו ועוד, שגם אותם כדאי לאכול, וגם אפשר לאכול פחמימות, אבל רצוי מאוד שהפחמימות יהיו פחמימות לא מעובדות, שהאורז יהיה אורז מלא, לחם, שהלחם יהיה לחם מלא או לחם כוסמין מלא, אפילו קוסקוס יכול להיות מלא. ולכן צריך להבין מהי תזונה נכונה, וללמוד לבחור נכון רוב הזמן. אף אחד לא באמת בוחר נכון כל הזמן. הדבר השני שהוא מאוד חשוב, זה פעילות גופנית. פעילות גופנית היא מאוד מאוד אישית, יש אנשים שיכולים לעשות באמת פעילות בעצימות מאוד גבוהה, למשך זמן מאוד ארוך, כל יום או כמעט כל יום, ויש אנשים שיכולים ללכת 5 דקות, וגם זה בשבילה מאמץ. אז אני חושבת שכל אדם צריך לעשות מה שהוא יכול, באופן קבוע, ולנסות להעריך אותו בהדרגה עם הזמן, כשחשוב מאוד לשים לב שהפעילות הגופנית שעושים היא שילוב של פעילות אירובית, כמו הליכה או שחייה או ריצה או כדורגל או ריקוד, יחד עם פעילות אנאירובית, שהיא בנייה של מסת שריר, זה יכול להיות עם משקוליות, ואני בכוונה אומרת משקוליות, כי גם פעילות עם קילו שניים להעלאת מסת שריר בגפיים העליונות, או סקווטים להעלאת מסת שריר בגפיים התחתונות, היא גם משמעותית, זה לא חייב להיות משהו קיצוני בחדר כושר עם דחיקה של 80-100 קילו, גם משקוליות קטנות כשעושים את זה בצורה סדירה, עושות הבדל גדול, זה גם מעלה את מסת השריר, ומסת שריר, שריר שורף יותר קלוריות משומן, זה עוזר לרדת במשקל, וזה גם משפר את העמידות לאינסולין שהזכרתי קודם. מבחינת טיפולים תרופתיים, אז היום יש לנו כמה קבוצות חדשות של טיפולים, שיש להן השפעה שהיא הרבה יותר מרק לאזן את הסוכר, ורציתי להציג בפניכם שתי קבוצות חשובות. הקבוצה הראשונה היא קבוצה שנקראת מעכבי SGLT2. SGLT2 הוא טרנספורטר שנמצא בכליה, וסופג בחזרה מהשתן שמסתנן בכליה, סוכר, גלוקוז ונטרן. וכשמעכבים את הטרנספורטר הזה, אז משתינים יותר סוכר ויותר נטרן. בגלל ההשתנה של הסוכר, בעצם משתינים קלוריות, וזה גם עוזר לרדת קצת במשקל, משהו כמו 3-4 קילו, לפי מחקרים, מהניסיון שלי לפעמים אפילו יותר, וגם הוריד מעט את לחץ הדם. אז בעצם מה היתרונות של הקבוצה הזאת? קודם כל זה עוזר להוריד את ההמוגלובין A1C, בערך בין 0.5 ל-0.8 בממוצע, שוב, יכול להיות גם יותר או גם פחות, אבל אלה הממוצעים, זה עושה ירידה קלה בלחץ דם, שלרוב המטופלים שלנו זה מצוין, וירידה במשקל. בנוסף, תרופות מהמשפחה הזו הוכחו כמפחיתות מחלת לב, כלומר מפחיתות התקפי לב, מפחיתות תמותה מהתקפי לב, מאוד מאוד חזקות במניעה של אי ספיקת לב, ואשפוזים על רקע אי ספיקת לב, שזו עוד בעיה מאוד משמעותית בסכרת, ומעטות את התקדמות מחלת הכליה הסכרתית, ואת הבריחה של החלבון בשתן, שזה גם עוד מטרה עליונה. בנוסף, יש עדויות שתרופות מהמשפחה הזאת משפרות את מצב הכבד השומני,
ועוזרות להוריד את רמת החומצה האורית שהזכרתי קודם, ולכן יש פחות התקפים של גאוט, של דלקת פרקים מסוג גאוט, ובסך הכל זה תרופות מעולות. קצת תופעות לוואי של הקבוצה הזאת, אז בנשים, בגלל שהשתן מתוק וזה קרוב לנרתיק, יכולה להיות פטרת בנרתיק, זה לא מאוד מאוד שכיח, אבל זה קורה, ואנחנו לא נפסיק בגלל זה טיפול, אלא נטפל בפטרת, ובדרך כלל זה יעבור ויסתדר. דלקות בדרכי השתן, בהתחלה ישימו את התרופות האלה שהן עושות יותר דלקות בדרכי השתן, ובאמת זה פחות ממה שנדמה, זה יכול לקרות, אבל זה לא כל כך שכיח. ובאמת, תופעת הלוואי המפחידה ביותר, שקורית רק במצבי קיצון גופניים, היא חמצת. חמצת זה דבר לא שכיח בטייפ 2, זה משהו שיכול לקרות דווקא במטופלים עם סכרת סוג 1, אבל דווקא עם התרופה הזאת יכולה להיגרם חמצת, ואנחנו תמיד נסביר לחולים שאם יש להם הקאות, שלשולים, חום, ניתוח, אשפוז או כל מצב קיצון, להפסיק את התרופה לכמה ימים ולחזור אליה אחרי שהם מבריאים. אבל בגדול, הקבוצה הזאת של מעקבי SGLT2 זו קבוצה מצוינת, ומעקבי SGLT2 מפחיתים תמותה בסכרת. ולכן לדעתי, כל מטופל סוכרתי צריך לקבל איזשהו חבר מהמשפחה הזאת. קבוצה שנייה שרציתי לדבר עליה היא אגוניסטים ל-GLP-1. GLP-1 הוא הורמון שמופרש ממערכת העיכול אחרי האוכל, זאת אומרת זה משהו שנמצא באופן טבעי בגוף, והתרופות האלה שניתנות ברובן בהזרקה, אבל היום יש גם תרופה כזאת בכדור, הן תרופות בעצם שמחקות את ההורמון הטבעי. ומה הן עושות? קודם כל הן עוזרות ללבלב לייצר יותר אינסולין, לייצר יותר אינסולין וגם להפריש יותר אינסולין בתגובה לאוכל. בגלל שזה בתגובה לאוכל, זה לא גורם באופן שכיח להיפוגליקמיה, זה לא תרופות שעושות היפוגליקמיה, אבל הן עוזרות להסתדר עם העלייה של הסוכר אחרי האוכל. בנוסף, אם אתם זוכרים, הסברתי לכם בהתחלה, שבסכרת יש הרבה פעמים גם עלייה והפרשה של גלוקגון, שהיא לא תואמת את המצב, אז התרופות האלה מפחיתות הפרשת גלוקגון, שבדרך כלל גורם לייצור סוכר בכבד, ולכן מפחיתות ייצור סוכר בגוף, זאת אומרת, גם עוזרות לגוף להתמודד עם הסוכר שנאכל, וגם מפחיתות את הייצור, את הייצור הפנימי, האנדוגני של סוכר. ויש להן גם השפעה מאוד מאוד טובה בנושא המשקל. ובעצם תרופות מהמשפחה הזו, הן התרופות המובילות בארץ ובעולם בטיפול בהשמנה. דבר ראשון שהן עושות, הן מעטות את התרוקנות הקיבה. אז בעצם מה שאכלנו נשאר שם ליותר זמן, ליותר שעות, לא מרגישים את הרעב ולא מחפשים נשנושים בין הארוחות, וגם יש השפעה מרכזית על מרכז הסובה במוח ליצירה של תחושת סובה, ואנשים ממש מתארים איך גודל האמנה שלהם מאוד מאוד קטן, בעצם בלי שהם צריכים להתאמץ, זה בא להם באופן טבעי, זה לא שהם מחליטים להימנע, אלא הם פשוט בא להם פחות. ויש לזה באמת משמעות עליונה יחד עם התזונה הנכונה ואורח חיים, כי אם בן אדם מבין שמה שנכון לו לאכול זה חלבונים וירקות נגיד, ויש לו בצלחת גם את האורז, אבל הוא משאיר אותו לסוף, אבל הוא שבע אחרי שהוא אכל את החלבון והירק, אז הוא בכלל לא מגיע הרבה פעמים לפחמימה, ולכן זה עוזר גם להוריד את הסוכר וגם לרדת במשקל, וזה עושה את זה באופן טבעי. חשוב אגב להבין שבנושא ההשמנה, התרופות האלה הן לא תרופות קסם, זה לא ממיס את השומן, אז זה לא עובד בלי הרגלים נכונים, זה רק עוזר להטמיע את הרגלים הנכונים שעובדים עליהם עם הדיאטנית, וגם כמובן, שוב אני חוזרת, שחשוב לעשות ספורט במקביל. אז אגוניסטים ל-GLP-1 עד ממש לאחרונה, ניתנו כטיפול בהזרקה בלבד, יש זריקות יומיות ויש זריקות חד שבועיות, ואנחנו עולים במינון בהדרגה, תכף אני אסביר למה, והיום זה קיים גם בכדורים, זה הגיע לארץ בשבועות האחרונים, ומה בעצם היתרונות של אגוניסטים ל-GLP-1? אז יתרון ראשון הוא הורדה משמעותית בהמוגלובין A1C, זאת אומרת איזון מאוד משמעותי של הסוכר,
שחוץ מאינסולין אין תרופות שעושות את זה. זה יכול להוריד המוגלובין A1C ב-1 עד 1.6 ויותר, לפי מחקרים. מהניסיון שלי זה יכול אפילו להוריד ב-3-4 ויותר את ההמוגלובין A1C, כשמתחילים מאוד מאוד גבוה. זה עושה ירידה משמעותית במשקל, כפי שהזכרתי, אלה הן התרופות לטיפול בהשמנת יתר, ויש הוכחות שזה משפר מאוד את מצב הכבד השומני, שזה גם מאוד מאוד חשוב. זה גם הוכח כמשפר ומונע התקפי לב ומחלת לב, זה מונע שבצים מוחיים, שזה משהו שהוא ייחודי לקבוצה הזאת, מעקבי SGLT2, לא משפיעים על סיכון לשבץ מוחי, וזה גם מפחית את מחלת העורקים הפריפריים, המחלה הזאת שאמרתי שגורמת לכך שאין זרימת דם טובה לגפיים, ואז יש פחות ריפוי של פצע, פצעים נשארים ליותר זמן, ועוד. זה גורם להפחתה קלה בלחץ הדם, וגם התרופות האלה דוחות את התקדמות מחלת הכליה. ואם נסכם, אז גם אגוניסטים ל-GLP-1 בעצם מפחיתים תמותה, וגם אותם לדעתי צריך לתת לכל המטופלים, אם אין סיבה לא לתת אותם. יש כמה גורמים שגורמים לנו לא לרצות לתת אותם. מבחינת תופעות הלוואי, אז אגוניסטים ל-GLP-1 זה תרופות שמשפיעות על מערכת העיכול, ותופעת הלוואי הכי שכיחה היא בחילה. הקאה קצת פחות שכיחה, אבל בחילה זה הכי נפוץ, וזה יכול להיות כתלות בתרופה ובמינון, עד רבע מהמטופלים יסבלו מבחילה. לרוב הבחילה היא קלה עד בינונית, ומה שחשוב לומר עליה זה שהיא באמת חולפת עם הזמן, ולכן אנחנו בדרך כלל עושים טיטרציה, כלומר מעלים את המינון של התרופות האלה בצורה הדרגתית, כדי שהגוף יתרגל ולא תהיה בחילה חזקה. עוד דבר שיכול לקרות, זה תופעות לוואי של מערכת העיכול, כמו כאבי בטן, עצירות, שלשולים או גזים. גם התופעות האלה חולפות כמעט תמיד, וגם הן אחת הסיבות שאנחנו מעלים בהדרגה את המינון. אני, מניסיוני, כן יש מטופלים שנשארים עם עצירות, אבל אז יש לנו דרכים לעזור לעצירות, וזאת לא סיבה לא לתת תקופה שיש לה כל כך הרבה יתרונות מעבר לאיזון של הסוכר. ובאופן נדיר, שמן נקשר בדלקת בלבלב, זה משהו שקצת קשה להוכיח אותו, כי לאנשים עם סכרת יש יותר סיכון לדלקת בלבלב, וגם לאנשים עם השמנה יש יותר סיכון לדלקת בלבלב, אבל זה דבר שאנחנו שמים לב אליו, ומישהו שהייתה לו דלקת בלבלב מסיבה לא ידועה, זו אחת הסיבות לא לתת תרופה כזאת. אם למישהו הייתה דלקת בלבלב, למשל בגלל אבנים בכיס מרה וכיס המרה איננו, אז אין סיבה לא לתת, כי הגורם שגרם לזה חלף. אבל אם זה מסיבה לא ידועה, אנחנו לא ניתן. עכשיו, התרופות האלה מדברים עליהן המון, ויש קצת אמת בקשר אליהן וקצת מיתוסים. אז בנושא האמת, בחילות, הקאות ושלשולים זה תופעות לוואי נפוצות, זה נכון. התופעות האלה בולטות יותר בתחילת הטיפול, או סביב עלייה במינון, זה גם נכון, וזאת בדיוק הסיבה שאנחנו מעלים את המינון בהדרגה כאמור. ברוב המקרים הן לא נמשכות לאורך זמן ודוחות, וזה מאוד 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 שונה ממטופל למטופל. יש הרבה מטופלים שיחזרו אליי ויגידו, מה איימת עליי בבחילות ובכאבי בטן, לא קרה לי כלום. ויש כאלה שמרגישים את זה יותר חזק, כאמור, זה בדרך כלל חולף, אי אפשר לדעת מה יהיה למי מראש, וגם במעבר בין התכשירים השונים בקבוצה, לא תמיד מגיבים אותו דבר לכל תכשיר. מה לא נכון? שתופעות הלוואי מופיעות ברוב המטופלים במהלך הטיפול, אז זה לא ברוב המטופלים, וזה בדרך כלל קורה בהתחלה. תופעות שמצריכות הפסקת טיפול או מעבר לתרופה אחרת, גם זה לא נכון, זה חולף, והתופעות הן לרוב לא קשות. תופעות אלה מנבות הצלחה בירידה במשקל, אז מחקרים הוכיחו לנו שללא קשר לתופעות במערכת העיכול תהיה ירידה במשקל, זאת אומרת, זה לא שאתה יורד במשקל כי יש לך בחילה ולכן אתה לא אוכל. אתה יורד במשקל ללא קשר לבחילה או לכאבי הבטן, אם יש לך, וכאמור, רוב הירידה במשקל לא נובעת מתופעות לוואי במערכת העיכול. זהו, תודה על ההקשבה, אני אשמח לענות על שאלות עכשיו, אם יש.
אוקיי, אז אני מסתכלת על השאלות שלכם. אוקיי, אז אני רואה שזה מעורר הרבה שאלות, תודה, זה נורא משמח אותי. אוקיי, אז מישהו כאן שואל אם השמנה זה BMI של 19, אז לא. כאמור, BMI תקין זה BMI של בין 18.5 ל-25, בין 25 ל-30 זה עודף משקל, ומעל 30 זו השמנה. אוקיי. אני רואה שמישהי כתבה שהיא הצליחה להוריד 14 קילו במשקל, כל הכבוד. וגם אם מישהו אחר כתב שהוא הפסיק לאכול לחם, אז נכון, לחם זו פחממה, פחממות מעלות את הסוכר, ובאמת נכון לאכול דיאטה שהיא ככה דלה בפחממות, לא בכלל בלי פחממות, אבל באמת כאמור לאכול יותר ירקות, יותר חלבונים, זה נכון גם מבחינת משקל וגם מבחינת סוכר. אוקיי, הנה יש כאן שאלה ששואלתי, מחלת גאוט קשורה לסכרת? אז לא, מחלת גאוט היא לא קשורה ישירות לסכרת, אבל היפר-אוריצמיה, חומצה אורית גבוהה, היא חלק מתסמונת מטבולית, והרבה פעמים זה הולך יחד עם סכרת כחלק מהתסמונת המטבולית, ומה שיפה זה שהתרופות מקבוצת מעכבי SGLT2 מורידות מאוד את הרמה של החומצה האורית, וככה מונעות גם התקפים של גאוט. לא עשו מחקרים ייעודיים לגאוט, אבל מהמחקרים שנעשו על סכרת ועל מחלות לב, ראו את הדברים האלה כשעשו ניתוחים של האוכלוסייה. מישהו פה כותב ש-5.7 של המוגלובין A1C נמצא בתוך המסגרת במכבי, אז 5.7 כבר נחשב לטרום סכרת היום, 5.6 זה תקין, אמנם זה טרום סכרת מאוד קלה, זה ממש ההתחלה, אבל זה כבר לא נחשב לסוכר תקין. האם אפשר לאזן את הסוכרת בדרך טבעית? כלומר, ספורט, תזונה קטוגנית ומודעות, ובכך להישמר מתרופות, סכנות רפואיות וכיוצא בזה. כן, זה תלוי בחומרה של הסכרת, אם הסכרת היא לא מאוד קשה, שוב, תזונה נכונה והרבה פעילות גופנית, יכולות כן לעזור באיזון של הסכרת וממש ברמיסיה שלה בשלבים המוקדמים, כשבן אדם הסכרת שלו קצת יותר מתקדמת זה הרבה פעמים קשה, ואני חושבת שיש כאן איזה פחד מתרופות, אני רואה כל מיני הערות, אני לא חושבת שצריך לתת תרופות למי שלא צריך, אבל אני אומרת שוב שהיתרונות של התרופות שיש לנו היום, זה יחסית מיעוט תופעות הלוואי והשפעות מאוד טובות על כל הסיבוכים של הסכרת, ולכן אני כן חושבת שנכון לשלב ביניהן. אוי, אני מקווה ששומעים טוב עכשיו. מה עוד? אוקיי. אוקיי, מישהי שואלת על מוגלובין A1C גבוה שיש לה, היא מטופלת במשאבה כבר 4 שנים ואין שיפור, והיא שואלת האם האינסולין שעליו מדובר יעיל, אז זה, שוב פעם, זה לא מדובר על אינסולין, זה תרופות שהן לא אינסולין דווקא, מה שהזכרתי היום, לא מקבלים אותם דרך משאבה, ויש אינדיקציות שאפשר לקבל, אם את עם משאבה יכול להיות שיש לך סכרת סוג 1, וגם אנשים עם סכרת סוג 1 והשמנה יכולים לקבל תרופות משתי המשפחות האלה, צריך בשביל זה אישורים מיוחדים, אבל אגוניסטים לג'י-1 הם משמשים ל... טיפול בהשמנה, אז אם יש השמנה, גם אם סכרת סוג 1, הם יכולים לעזור. האם ניתן לטפל בערכים של A1C 7 בתזונה בלבד? אפשר לנסות תזונה באמת נכונה ופעילות גופנית, ואם זה מצליח, אז מצוין, אבל כדאי לעקוב אחרי זה ולראות אם זה באמת מצליח, ואם לא, אז כן לקבל טיפול תרופתי. וזהו, נראה לי שסיימתי את ה... הלו, הנה יש כאן עוד איזו שאלה, האם ספורט אנאירובי מועיל לאנשים שאין להם התנגדות לאינסולין? שכן אמרת קודם שהגדלת השריר מועילה להורדת ההתנגדות לאינסולין. אוקיי, ספורט אנאירובי מועיל לכל האנשים. ספורט אנאירובי מועיל לכל האנשים, זה בונה מסת שריר, זה גורם לאנשים להיות יותר חזקים, פחות נפילות, בעיקר בגיל המבוגר, זה משפר את התנגודת לאינסולין ואת איכות החיים,
אז כן, ספורט אנאירובי מומלץ לכולם. טוב, אני חושבת שעניתי על כל השאלות, אז תודה רבה לכם שהצטרפתם אליי היום, ותשמרו על עצמכם, תהיו בריאים, להתראות.